מה שאנחנו נחשף אליו היום הוא סיפור שקשור, הסיפור המצומצם שאני ארצה להתחיל בו, ניצב ממש מולכם. הסריקה המצויה לנגד עיניכם היא של ספר, שהוא ספר כוכבוך, כלומר ספר מתכונים, ואתם שמים לב שעכשיו אתם יכולים לראות את זה בצורה הרבה יותר טובה, אתם שמים לב שמופיעות כאן שתי מילים מאוד יוצאות דופן בהקשר של בישול מזרח אירופי. האחד דיאטה, דיאטטי, והאחר צמחוני. והספר הזה, הצבעוני, המאויר, הופיע בווילנה, בואו נחזור אליו, הופיע בווילנה ב-1938, כשהאישה שאתם רואים לנגד עיניכם, שמה הוא פאני לבנדו, היא כתבה את ספר המתכונים הזה. זהו ספר בין 200, כמעט 240 עמוד, שכולל בתוכו 408 מתכונים, והספר הזה כאמור אתם יכולים לראות הופץ במחיר של 3.5 זהובים או דולר וחצי ברחבי העולם היהודי. הסיפור שמאחורי הספר הוא סיפור של מסעדה. לפאני לבנדו ולבעלה הייתה מסעדה בווילנה. פאני נולדה ב-1901, וכשהמשפחה שלה ביקשה בשלב מסוים לעזוב את וילנה, היא החליטה שהיא נשארת בעיר. היא נותרה בעיר יחד עם בעלה, וכפי שאתם יכולים להתרשם מן המסעדה, היא פתחה מסעדה יחד איתו, והמסעדה הזו הייתה מסעדה שנחשבה כמסעדת יוקרה. אתם שמים לב לכיסוי של המפות הצחורות, אתם שמים לב לאגרטלי הקריסטל ולפרחים, לכדי המים הקרים, אתם מן הסתם שמים לב ללבוש האורחים שהגיעו בחליפת שלושה חלקים, ואתם רואים את פאני שם עומדת בקצה ומפקחת על כל התנהלות המסעדה, ואתם רואים שם מדובר בשתי מלצריות, עטויות לבן, שעוברות בין האורחים ומגישות את מיני המזונות. מסתבר שהמסעדה הזו בווילנה הייתה ממוקמת ברחוב שנקרא רחוב הדייצ'גס, כלומר רחוב הגרמנים. למעשה כשהמדובר בכתיבה של אז, מדובר היה בליטא, מדובר היה בווילנה של 1938, בווילנה של בין שתי מלחמות העולם. וילנה הייתה וילנה פולנית, והרחוב הזה נקרא רחוב נימיצקה, והמספר של המספר הרחוב היה, מספר המסעדה בתוך הרחוב היה מספר 14, ואני מציינת את זה מכיוון ששימו לב, אתם רואים את הדייצ'גס ואתם רואים את רחוב היהודים. אנחנו נמצאים ממש בתוך לב החיים היהודיים של וילנה. בין בית מספר 10 ל-11 הייתה כניסה לשולהויף. מיד תבינו במה דברים אמורים. זהו מתחם של בתי הכנסת של וילנה, ואתם יכולים לראות שלשולהויף היו שתי כניסות, האחת מהרחוב הגרמני ואחרת מרחוב היהודים. ואם תשימו לב, זאת הכניסה מרחוב היהודים, ואולי בית הכנסת המפואר והמדהים ביותר בתוך הקומפלקס הזה, שכלל בתוכו, כפי שאתם יכולים לראות, זאת עדיין מתחם של י"ב בתי כנסת ושטיבלים, היה בית הכנסת הגדול, שלצידו היה בית הכנסת של הגרא, ואנחנו מדברים על מתחם בתי כנסת מרהיב.
הדייטשה גאס הזה, רחוב הגרמנים, היה בתקופת השואה גם כן בעל מיקום אסטרטגי ומאוד מאוד משמעותי. כפי שאתם יכולים לראות, החלק העילי הוא מה שהיה הגטו הקטן, והחלק המסומן התחתון היה הגטו הגדול. מה שעבר בין והפריד בין שני חלקי הגטאות היה הרחוב הזה, רחוב הגרמנים. למעשה, פני לבנדו, שהיה לה גם שם יהודי, פייגה, ללא מעט יהודים בתקופה הזאת היו שני שמות. בדרך כלל השם הנוסף שנוסף לשם, לשם הלועזי, השם היהודי, נבחר עם אותה אות פותחת. אז פייגה ופני, ואתם יכולים לראות את פני עומדת במרכז, מעבירה קורס בישול. וקורס הבישול הזה יועד לנשים יהודיות, והוא נעשה בשיתוף של שני ארגונים מאוד משמעותיים בעולם היהודי של טרום מלחמה, טרום שואה. אחד, היידישה פרוינפריין, כלומר איגוד הנשים היהודי. והארגון הנוסף הוא ארגון טוז. ארגון טוז היה ארגון בריאות יהודי. עכשיו, התחלנו בספר שהוא ספר דיאטטי. אבל ברור לכם שחוג הבישול לנשים לא בדיוק היה רק צמחוני ודיאטטי. אם תסתכלו על השלטים מאחור, תוכלו לראות שיש הפרדה. רואים? בין המילחיק לבין הפליישיק, בין החלבי לבין הבשרי. כנראה שהיא לימדה, אני לא יודעת אם בו זמנית, אבל היא מן הסתם עשתה זאת גם וגם. עכשיו ברור לכם גם מי הן תלמידות, אלה שנמצאות שם בצד ימין, ומי כנראה נשות החברה, הנשים המהודרות שהגיעו על מנת לדגום, אולי מן הסתם הציבור, ציבור התורמות, שהגיעו לדגום ולראות מה בדיוק נעשה. למעשה, בשלב מסוים, פני לבנדו החליטה שהיא יוצאת בעוד מיזם כלכלי, יכול להיות שהרווחים מן המסעדה לא היו מספיקים, היא עלתה על האונייה הזאת שקראו לה בטורי, זאת אונייה שהפליגה בין פולין לארצות הברית, והיא הייתה שפית, היא הגיעה ובישלה ולאחר מכן חזרה, ויותר מזה שימו לב, מאחר והיא החליטה לכתוב את המיזם הזה של ספר הבישול. ברור לכם שספר הבישול הזה הוא די נדיר, קודם כל בצבעוניות שלו. תמונות צבע בספרים לא רווחו בשנות ה-30, בוודאי במזרח אירופה, היו כמה ספרי ילדים מאוירים, אבל זה היה יחסית נדיר. ושימו לב שהדבר המרכזי שהיא רצתה לפנות אל קהל היעד שלה באמצעותו, הוא חומרי הגלם. אז חומרי הגלם, כפי שאתם יכולים לראות, כתובים, מכיוון שהיא מכרה גם לציבור דובר אנגלית, אני מזכירה לכם, וילנה עיר ואם, ירושלים דליטה, אבל ציבור לא קטן יושב, ראיתם שיש שם סכום של דולר וחצי, הספר שווק החוצה, מכיוון שאנחנו עוד מעט נדבר על הנושא הזה של הגירה, ציבור יהודי של 2.5 מיליון, עזב בין השנים 1881 עד 1924 ויצר מחדש דמוגרפיה יהודית. רוב רובם הגיעו אל הגולדן המדינה, לארצות הברית. ולכן אתם רואים את הכיתובים גם ביידיש וגם באנגלית. כך למשל הקרוצ'קה שאתם רואים מולכם, לכל היודעי חן או הפחות, זה לפת בשפת אבותינו. ואתם יכולים לראות את הגרינה ארבסלך, שהם כמובן האפונים הירוקות הניצבות כאן מולכם, ואתם רואים עוד כהנה וכהנה. סביר מאוד להניח שהיא העסיקה איזשהו מאייר שהפך מדבקות לציורים כך או אחרת, זה מרהיב עין. עכשיו שימו לב העיתוי של הוצאת הספר ותרגום הדברים. למי פונה? צודי בלבוסטה, כלומר
ברור לכם. היא פונה קודם כל לבעלות הבית. ההקדמה נועדה להן. ההנחה הייתה שרק נשות, רגע, שרק נשות חיל מעין אלה תעיינה בספר ומה היא כותבת. שימו לב לכתיבה הבאמת מדהימה שלה. היא אומרת, היא מחדשת להן ואומרת שמזה זמן ידוע שמזון שעשוי מפירות ומירקות הוא בריא יותר מבשר, ועוד היא מוסיפה שכל אחד בבית, היא אומרת, בטוח זקוק לדיאטה. יש דברים שלא משתנים. ואז היא אומרת שחייב אדם להימנע מאכילת בשר במסגרת הזו לפחות 3 ימים בשבוע. ואז היא גם מוסיפה שיש גם שיקולים של צער בעלי חיים וכולי. ואז, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אבל בפסקה האחרונה, ביידיש מופלאה, היא כותבת שהיא יודעת שבין נשים מקובלת האמירה שבלי בשר אין מה לבשל. אתם רואים את זה? אבל היא באה ואומרת, והיא גם יודעת שביהדות, אוקיי, אתם יודעים, ביהדות אי אכילת בשר זה בעצם סימן לאבל. הכל היא יודעת ואת הכל היא כותבת, כדי לבוא ולומר שבכל זאת אפשר לבשל מזון צמחוני טוב. ואז היא אומרת לנשים, אם תקפידו על 5 עקרונות, מובטחת לכם הצלחה והנאה מהמתכונים. דבר אחד, רלוונטי נדמה לי, לכולנו, השתמשי אך ורק בחומרי גלם איכותיים. שום דבר לא השתנה מאז 38. בשלי רק בכלים נקיים, רצוי כלי אלומיניום, פחות. השתמשי רק בחמאה שנוצרה בסצנטריפוגה, לא רע. אל תזרקי מאומה, מהשאריות ניתן להכין עוד משהו, אני לא הייתי מאתגרת בזה, לא את הילדים שלי בכל אופן, והכיני הכל בדיוק כפי שכתוב בספר, ואל תאלתרי. כלומר, בואי שלב שלב ונתקדם. ואז היא אומרת, אוקיי, היא אומרת שזה לא מספיק, זה שהיא פונה ו... פונה אל הנשים, היא רוצה אחיזה משמעותית, והאחיזה המשמעותית היא, אתם יכולים לראות דוקטור דמסקי, שכותב מאמר שהוא מפרסם בעיתון שנקרא פולקסגזונד, כלומר בריאות העם, אוקיי? מי האורך של הפולקסגזונד? אתם רואים אותו, דוקטור צמח שבד. אלה מכם שטרם סיירו בווילנה, מומלץ, אז אי אפשר לפספס את האיש הזה. צמח שבד היה רופא ילדים, צמח שבד הוא היה דמות ששימשה השראה לספר שבעצם מתרגם, כן, לרופא חיות, למי ש הפנייה שלו לילדים היא בשיא של רגישות ועוצמה, ולכן מול בניין הקהילה היהודית בווילנה של היום, תמצאו את הפסל המדהים הזה של צמח שבד, שהיה לו גם תפקיד קהילתי מאוד מאוד משמעותי. אז היא מגייסת כאמור כוחות משמעותיים כדי לעגן את נושא הצמחונות ואת ההיבט הבריאותי של כל זה, למה חשובים פירות וירקות לגוף האדם, סיבים, מינרלים, ויטמינים. היא כותבת דברים שהם לא מקובלים בהקשר הבריאות של היום, הוא כותב ליתר דיוק, שהסוכר חשוב לבריאות כי הוא המקור המהיר ביותר לספיגת פחמימות. נו, לא בדיוק, אבל המאמר הזה נועד לתת חיזוק משמעותי לתובנה, ושימו לב, אז מתחיל פרק המתכונים. אז כפי שאתם יכולים לראות, היא מתחילה מרוטב מיונז. רואים? זה מאוד פשוט. והרוטב המיונז הזה מורכב, כפי שאתם יכולים לראות, מכל המרכיבים שאנחנו מכירים את זה, החידוש שלה, עוד אין כל מיני כלי ערבוב אחרים, והיא ממליצה לערבב בעץ,
מרית עץ כזו, ואז היא מדברת על סלט מיונז פרובנסל, אתם שמים לב, זה בעצם סלט תפוחי אדמה במיונז המוכר לכולנו, ויש מתכונים שבעצם עוברים שלב שלב, מהסלטים היא לא מפספסת, היא עוברת אחר כך לזופן, למרקים, ומהזופן היא עוברת גם למרקי פירות, ואז יש מדור של קציצות, קוטלטן, ויש שם קציצות גרגרי חומוס, ולא חשוב, והיא עוברת אחר כך לשניצל וינאי עשוי מקרובית, ועוד כהנה וכהנה, והיא עוברת לקשס, כן, אי אפשר בלי, ומהון להון היא בסופו של דבר מגיעה אל החלק רווי הקלוריות, אל כל מה שקשור במאפים. ובין השאר אתם יכולים לראות שרלוטקה פון חלה, כלומר שרלוטקה עשויה מחלה, וזה אחד המתכונים שדווקא נראים שמישים לגמרי, גם בימינו אנו, היא עוברת אחר כך לריבות, מרקחות, מרמלדות, משקעות, ושימו לב, בסוף הספר, בעמודים האחרונים של הספר, היא מחליטה להכניס אלמנט שקשור בתרבות יהודית רבת שנים. בתרבות היהודית היה נהוג לספרים תורניים להוסיף הסכמות. כלומר, מכתבים קצרים מגדולי רבנים שבעצם אומרים שהספר הזה הוא ספר שנכתב בידי עילוי והוא בעל עוצמה, השפעה וכדומה. וההסכמות שהחליטה פאני לבנדו להכניס לספר מן הסתם לקוחים מספר האורחים של המסעדה. כי אם תשימו לב, אחרי אמירה שכותבת הגברת חנה בלנקשטיין, שהיא הגברת היחידה מכלל הכותבים, אם תשימו לב, ממש בהמשך, ישנה אמירה, אולי לא ראיתם אז אני אדגיש אותה, ישנה אמירה של איציק מנגר. איציק מנגר כותב, "Es ist gewein, מחיה", כלומר, היה בסדר כאילו, המחאי הזה קצת יותר מבסדר, אז זה איציק מנגר לכל מי שפחות מכיר את הברנש, ולמי שפחות או יותר מכיר אותו, איציק מנגר נולד בצ'רנוביץ, כלומר הוא גדל בבירת בוקובינה, ואבא שלו בכלל יליד קולומיה, ולאחר שהוא לומד גם בצ'רנוביץ וגם ביאש, הוא מגיע בסופו של דבר לוורשה. ואתם יכולים לראות, הוא מתחיל לפרסם עוד בצ'רנוביץ ואז מגיע לוורשה. וורשה הבירה, עוד נעסוק בה, הבירה האולטימטיבית של התרבות היהודית אז. העובדה שפאני לבנדו נעזרת בהסכמה של אנשים שרוב רובם, כפי שתוכלו לראות, הם לאו דווקא מווילנה, רוב רובם הגיעו מקצוות שונים של עולם יהודי, מידע על כך, א', על המרכזיות של וילנה, ב', על העובדה שכנראה המסעדה שלה הייתה סוג של אתר תיירות מומלץ, ואתם יכולים לראות את הפריסה בעצם של הממליצים כמייצגים עולם יהודי תרבותי שוקק, חי מאוד, בתקופה של בין שתי מלחמות העולם. ב-1938 הוא מגיע לוורשה בראשית שנות ה-30, הוא מבקר בהתחלה ב-1928, ואז הוא מתחתן, חוזר לצ'רנוביץ, מתגרש וחוזר לוורשה. בוורשה הוא פוגש אישה שעוד נעסוק בה בהקשרים כאלה ואחרים בהמשך הקורס, קוראים לה רחל אוירבך. רחל אוירבך הייתה אשת תרבות שהבטה עוגן של תרבות היידיש בוורשה, הוא עובר לחיות איתה, כנראה שהוא ונשים היה אירוע מורכב, והוא
הופך לחלק מאוד מאוד משמעותי מהעוגנים התרבותיים כאמור של ורשה. והוא בין השאר מפרסם את הספר שאתם רואים מולכם. הספר הזה כולל בתוכו שיר שהפך להיות אולי כמעט מטבע לשון לדמותו של איציק מנגר, וגם ובאופן די שגוי משום מה לתקופת השואה. השיר הזה נכתב בכלל ב-1938, הוא מתחיל במילים אויפן וג, שתי טבויים, והשיר הזה, השיר הזה שנכתב על ידי איציק מנגר, ואתם יכולים לראות שהוא כותב הפויגל ולא במקרה, הנושא של הציפור הוא סיפור מאוד מאוד משמעותי בהקשר השיר כולו. אני רוצה להתחיל בקטע הקצר הזה שבו תוכלו לשמוע אותו. Aufen Weg steht der Bäum, steht er eingebeugen. Alle Vögel von den Bäumen sehnen sich zu fliegen. Dreike Miserich, dreike Marev, in der Reschken Durem, in den Bäumen gelost allein, heftiger waren Sturen. Sog ich zu der Mama, her, soß mich nur stehren, will ich Mama eins und zwei bald auf Vögel wehren. בעצם אתם יכולים לראות את המרכזיות של האימא. השיר מדבר על עץ, זה סוג של רכיב חוזר בשירה מודרנית, שורות שחוזרות על עצמן. על הדרך עץ עומד, צמרתו תשוח, עזבה הוא ציפוריו לאנחות הרוח, אל דרום ומערה ואולי מזרחה, רק הרוח תלטף צמרתו ששחה. אל אמי אני אומר, נא הקשיבי אמא, אף אני ציפור אהיה וכנף ארימה. אל העץ העופה לי, לא ענוד ממנו, אצייץ לו שיר עליז ואנחמנו. ולימים הוא כותב שאת השיר הזה הוא בעצם הקדיש לזכר אמו. אמו הייתה אנאלפביתית. אם יהודיה פשוטה, הוא אומר, שלא ידע קרוא וכתוב, אבל נכנה בים של אהבה שעלול היה להכביד על הכנפיים החזקות ביותר. למעשה, השיר שכותב איציק מנגר, הוא למעשה שיר של ניסיון שחרור של בן מאימו, כשהוא למעשה כותב כמעט באופן אישי על עצמו, כי אתם יכולים לראות שבבית הזה שבו הוא כותב על עצמו, הוא בעצם אומר, סך האימא ובוכה, איציק עוצרי לי, לפחות כך בגד חם שתהיה בריא לי, ארדליים שתנעל, קשור צעיף על עורף, אוי אלי ועל אליי, כה קשה החורף, ואז הבית מסתיים בכך, אז בעצם בעצב אחייך אימא אל עינייך, לא נתנה אהבתך לי לפרוס כנפיים, על הדרך עץ עומד, שוב, הסיומת של של השיר כולו, הוא בעצם עסוק בניסיון שלו לפרוס כנפיים, לצאת ממגבלות הבית ולממש את עצמו, והסמכות ההורית הזו, האהבה היתרה הזו שיוצרת את אותה הגבלה. אתם רואים כאן את איציק מנגר. איציק מנגר ב-1938, זמן קצר אחרי שהוא מפרסם את השיר, הוא בעל אזרחות רומנית. הרומנים שמשטרם הופך ב-38 פשיסטי אינם מאשרים את המשך שהותו במקום, הפולנים אינם מעניקים לו אזרחות חליפית והוא מוכרח לעזוב. הוא עוזב ללונדון ולמעשה תחת סערת המלחמה הוא נמצא שם. וביום השנה החמישי למרד גטו ורשה, ב-19 באפריל 1948, הוא מגיע, הוא חבר במשלחת, אתם יכולים לראות את חלק מחבריה,
למקום שבו נחנך הפסל, פסלו של נתן רפפורט, גילוי המצבה למורדי גטו ורשה. וכמה שנים לאחר מכן, איציק מנגר מגיע לארץ, השנה היא 1961, והוא מגיע ליער הקדושים. אתם יודעים שנטיעת העץ ביער הקדושים, גם לאחר הקמת יד ושם, טקסים מרכזיים עד בעצם 1957 נערכו ביער הקדושים, הוא מגיע לשם, נוטע עץ ונושא דברים. והוא קורא, הוא מדבר על חבריו ואומר, חברים, ובכדי לקצר את הדברים לאלו מכם שאינם דוברי יידיש, הוא מדבר, אם תראו ציפור על עצי, תדעו שזה אני, זה הגלגול שלי. והנושא הזה של השחרור, הפויגל, כן, says mine גלגול, הנושא הזה של העץ, של הציפור כמוטיב חוזר בחייו, הוא משהו שהוא התחיל בו את הקריירה הספרותית שלו ב-38, והוא בוחר להגיע לארץ כבר די מבוגר ולא מאוד בריא, ולדבר על הגלגול הזה בהקשר חייו. ואחרי דבריו של איציק מנגר, כותב מי שבא איתו לאכול באותו יום, יצחק גיטרמן, שהוא כותב, מחזק את דבריו של, זהו גיטרמן, והוא מחזק את דבריו של מנגר, והוא אומר שארוחת הערב הייתה כמו שאיציק מנגר כתב. הוא מחזק אותו. יצחק גיטרמן היה למעשה הייצוג הוויזואלי הרלוונטי ביותר שיכולתי להראות לכם, קצת קשה, הוא קצת קשה להבאה. איציק גיטרמן היה מאז 1926 ועד למעשה פרוץ מלחמת העולם השנייה, כולל גם לאחריה. הוא היה ראש הג'וינט בוורשה, גם הוא מגיע מוורשה. והאדם הזה בעצם שולט במוסד התמיכה המרכזי שנוצר במלחמת העולם הראשונה, ואתם רואים כאן בתמונה, ואנחנו עוד נעסוק בנושא הזה בהקשרים נוספים, הוא הקים מרכזי תמיכה בוורשה, שהיו, התחכום שבהם היה, דיברנו על הנושא הזה של גלי ההגירה. אחד הדברים הראשונים שעושים אותם מי שהיגרו, בין אם לניו יורק ובין אם למקומות אחרים, הם מקימים לנדסמנשפטן. אנחנו מכירים את זה גם בארץ. ארגון יוצאי. הם מקימים ארגון יוצאי, והוא באמצעות הג'וינט, ארגון אמריקאי, כספיו הוא מקבל משם. הוא פונה ללנדסמנשפטן ואומר להם, בואו תגייסו כספים עבור ג'וינט במשרה שלם של מקומות, וכך הוא למעשה גם לאחר מכן מקים מרכזי חלוקה, מכיוון שפולין בין שתי מלחמות עולם היא פולין במצב משתנה. אם עד 1935 המצב בפולין הוא איכשהו סביר, אם כי המצב הכלכלי בעקבות המפולת של 1929 מותירה לא מעט משפחות ללא תמיכה וללא כסף, אבל ברגע שהמשטר בפולין משתנה, פילסוצקי נפטר, המרשל פילסוצקי נפטר, מפלגה אנטישמית עולה, למעשה הסיסמה היא פולין לפולנים, והמצב הולך וגרוע. גיטרמן, שלא כמו איציק מנגר, נרצח בגטו ורשה, באקציה שהתקיימה ב-18 בינואר 1943. הוא היה אדם מעורר השראה, היה חלק מאנשי ארכיון עונג שבת, ואין ספק שסיפור רוח האדם מתמצא בין השאר גם באיש המיוחד הזה. וחוץ מן האיש הזה, שימו לב, חתמו עוד שניים, בשפה העברית. והדבר המדהים הקשור בשניים האלה הוא שמתתיהו מיזס היה פילולוג, יידישיסט, שהיה מן המארגנים של הכינוס בצ'רנוביץ, והוא רצה לקבע את היידיש כשפת הלאום, אבל הוא כותב בעברית בספר האורחים,
והרב, הדוקטור מאיר אברהם הלוי, שימו לב, הוא הגיע מבוקרשט, רואים? הוא היה רב של בוקרשט בכלל, והוא היה רב רפורמי, הוא היה אדם שעסק בהתאמת רפואה ליהדות, היה אדם בעל אופקים רחבים, ושימו לב מה הוא כותב, ואכלת וסבת וברכה מברכין למי שמאכיל ומסביע ומספרים בשבח שלוחו של מקום שמקבל את האדם בסבר פנים יפות ומזכה את הנהנין בפונדק שלו. איזו עברית משובחת. ואדם נוסף ש... חשובה, ממש חשובה ההיכרות איתו, הוא יהושע פרלה. יהושע פרלה הוא סופר שגם הוא הגיע מוורשה, ובמקור הוא מפשמיש, והוא כותב, האוכל לא הזיק לכבד היקר שלי. שזה ניסוח מפתיע משהו. יהושע פרלה, שאתם שמים לב, אין לנו תמונה שלו, אין. פשוט אין. יש קריקטורה שצוירה עליו, אבל תמונה שלו ממש לא. אבל ישנם, ישנו ספר מדהים שהוא כתב, שנקרא אינפונגנציור, שלתרגם אותו ליהודים סתם זה קצת חבל, והמלומד יחיאל טרום כותב עליו, זוהי אפופיה של העיירה, אפופיה של דור שנעלם, הוא כותב על זה כך בשנות ה-30, כן? עם זאת, השורות שנכתבות על המויקנים האחרונים שלו עומדים עוד באור הבהיר הרך של ההווה. גם יהושע פרלה הפך להיות מתעד בתקופת השואה, כך שהיצירה שלו לא פסקה, הוא עצמו לא שרד. אדם נוסף שהתארח, ואתם יכולים לראות, פריז וילנה, הוא לא אחר מאשר מרק שגאל. ומרק שגאל, אתם יודעים, הוא סיפור מופלא שאנחנו, גם שאנחנו נתחיל בו כרגע, ואתם יכולים לראות מה הוא כתב. אומרים שטעים אצלך, מנזוגת, אז ביי אייך יסגשמק. אובר, כן. אולם אני הגעתי אלייך לצערי עם בטן חולה, הקרנקן מייגן, כן? ולכן לא ניסיתי הרבה דברים, אבל מה שטעמתי היה טעים, ותודה על השיתוף. מרק שגאל, אתם יודעים, נכתב כמעט בכל מקום שהוא נולד בויטבסק. הוא לא בדיוק נולד בויטבסק, הוא נולד בעיירה סמוכה, אבל בלי ספק כל ההשראה לכתיבתו, לציוריו, סליחה, מעוגן בנוף העיירה, והוא יצר, שימו לב, מעין סימבוליזציה דרך הרבה מאוד ציורים שלו, של אלמנטים חוזרים בציוריו את נוף העיירה. הרבה מאוד מן הציורים שלו מציירים בתים בסגנון, הסגנון שהוא השפיע עליו, הסגנון הקוביסטי, אתם יכולים לראות את זה. ובחלק מאוד, בחלק לא קטן של הציורים, הבתים הם בחלקם הפוכים, בחלקם מיושרים, בחלקם בנויים לא בצורה מאוד סימטרית די כמו נוף העיירות ההן. והדמויות הרבה מאוד פעמים מרחפות ממעל. את ההשראה בעצם ואת ההתקדמות המאוד משמעותית שלו הוא מקבל עם המעבר לפריז, ומה שנקרא חלק מאסכולת מונפרנס, שהורכבה מלא מעט מהגרים כמוהו שישבו בשנות ה-20 וה-30 ברובע מונפרנס בפריז, ובעצם היוו השראה אחד לשני, סוטין ואחרים הם חלק מאותו נוף ציירים, ואתם יכולים לראות אותו שוב בעצם אחד מן הסמלים, אלה מכם שיבקרו יגיעו ליד ושם, ואני מקווה שכולכם יגיעו ליד ושם, ביצירת הפתיח של יד ושם, שיצרנו אותה יחד עם האומנית מיכל רובנר, הוא היווה למעשה סוג של לייטמוטיב. אתם תראו את התמונה הזו, היא משולבת במיצג. אתם תוכלו לראות גם את דמות העז, הומאז' ליצירות שלו, שממש קיבעו את נוף העיירה ויצרו איזשהו סוג של המשגה לה.
ודמות העז היא חלק מן המוטיבים החוזרים, חלונות שגאל, השטיחים בכנסת וכולי, הם חלק למעשה מן המוטיבים החוזרים מבחינתו של נופי העיירה, ואתם תוכלו לראות את ההומאז' הזה באמצעות דמות העז גם במיצג. וישנו גם יודל מרק. ויודל מרק הוא גם כן פילולוג יידישיסטי, שהיה חלק מן המפלגה שאתם יכולים לראות את עקבותיה, היידישה פולקספרטאי, גם כדי לומר לכם שהעולם היהודי של בין שתי מלחמות העולם הוא עולם סופר פוליטי, ואנחנו מדברים על ריבוד שלם של אנשים שלמעשה נחלק בשאלות הזהות, המי אני בתוך נוף החיים באשר הוא, ויודל מרק בוחר לכתוב שלעיתים נדירות חייב כל אדם להיות צמחוני. סוג של הומור פנימי, ואתם יכולים לראות שהוא כתב, יודל מרק היה יהודי מלומד שעבר ממקום למקום, ואחד מן המקומות המשמעותיים שהוא היה בהם היה קובנו. קובנו שבתקופה הזו הייתה בירת ליטא, וילנה הייתה פוילין, קובנו הייתה בירת ליטא בתקופה של שתי מלחמות העולם, ויודל מרק הוא חלק מגל הגירה. הוא מצליח להגר בשלב יחסית מאוחר, אחרי שישנם כבר חוקי קווטה. הוא מגיע לניו יורק, ואתם יכולים לראות את קובנו ניו יורק. הוא מגיע ב-1936. הוא חלק מציבור החוקרים שיושב במכון לחקר היידיש, שנקרא איבו, שמוקם בווילנה ב-1925, ויש לו גם שלוחה בניו יורק. לימים הבריחו הרבה מאוד פריטים לאיבו ב-1940, ומזל שעשו כן. ואחד האנשים החביבים עליי מאוד שנמצאים בתוך בין המברכים מוסרי מסר לפני לבנדו על המסעדה הטובה שלה, הוא אלתר קציזנה. ואלתר קציזנה כותב כך: הודעה לכל השמים והארים, ממני צמחוני כבר 30 שנה. רבותיי, דעו שארוחת צהריים בלבנדה היא התעמולה הטובה ביותר של הרעיון החלבי. אלתר קציזנה נולד בווילנה, הוא נולד למשפחה מעוטת יכולת מאוד, ולכן הוא כותב, הוא ראה את עצמו בראש ובראשונה כסופר, אבל הוא מעולם לא יכול היה להתפרנס מכתיבה, או לא רק מכתיבה. אתם יכולים לראות את אשתו וביתו, תכף תבינו למה דמותם כל כך חשובה להמשך סיפורנו, ואתם יכולים לראות את דמות ההשראה המרכזית שלו. הוא עובר לוורשה בעקבות יהוד למד פרץ, והוא עובר לוורשה בתחילת המאה ה-20, עוד לפני שפולין הופכת למעשה להיות עצמאית, בעקבות מלחמת העולם הראשונה. על יהוד למד פרץ הוא תמיד כתב על מערכת היחסים המורכבת ביניהם. הוא אמר שהוא כותב, ואז הוא מוסר את כתביו כדי שיהוד למד פרץ ימחוק. וזה היה פחות או יותר מאזן האימה ביניהם. אתם שמים לב לדמותו של קציזנה, שהיה חלק למעשה מקבוצת אינטלקטואלים יהודית שישבה בוורשה, במרכז של הליטרטור, של ספרות. הם הקימו מרכז ספרותי, ומן הסתם אתם רואים את הדמויות של אורי צבי גרינברג, ואתם רואים גם את פרץ הירשביין, שהיה מאוד פעיל בתיאטרון שהתהווה בוורשה. במה הוא כן עסק? חוץ מכתיבה, מיד תבינו. הספר שלו, שלפני כמה שנים תורגם סוף סוף לעברית, נקרא חזקים וחלשים. ספר מדהים, שמדבר על יהודי בן העיירה במפנה התקופה.
במפני התקופה שמבחינתו ככותב הייתה מלחמת העולם הראשונה. והוא בין השאר כותב את הדבר הבא. לפני המלחמה הוא כותב על הגיבור שלו בהקשר של העיירה, לפני המלחמה חיה לה עיירה קטנה. אנשים התפרנסו מעבודות חייטות ומתפירת מגפיים גסים למחירה, בירידים כפריים מרוחקים. בימי החול אכלו תפוחי אדמה ודג מלוח, ובשבת חתיכת דג. הצעירים התקבצו סביב כמה אגודות, והמבוגרים הלכו בשבת מנחה לבית המדרש הישן לשמוע דרשה. והנה פרצה המלחמה והכל התהפך מלמעלה למטה. המחסנאים הלכו עם הצבא הרוסי לתוככי רוסיה, המלאכה שבתה, מכונות התפירה החלידו והעיירה נשארה חסרת כל. מאות משפחות סבלו חרפת רעב, אנשים מתו כמו זבובים. הוא מדבר על האירוע שלטעמם של רבים מן ההיסטוריונים הוא סוף המאה ה-19 וראשיתה של המאה ה-20, והוא למעשה ממשיג את העולם היהודי בתקופת השבר הזו עם המחשבה על זהות ועל מה הלאה. וקציזנה, קציזנה היה צלם. הוא התפרנס מצילום בשירותו של עיתון שנקרא הפורוורדס. הפורוורדס היה עיתון שהוקם בניו יורק, הפורוורד, הוא עד לפני אי אלו שנים עוד פעל בשדרה החמישית בניו יורק, ומטעם הפורוורדס הוא יצא לצלם בשליחות הפורוורדס בעקבות תופעות או נושאים שאמורים היו לעניין את מי שחיו בעולם החדש, הנויבלט, כן, בניו יורק, והוא צילם תמונות מהעולם הישן. אז למשל, הוא הגיע לרובנו ב-1921, והוא צילם שם צילומים במשרדי היאס. היאס הייתה למעשה ארגון שפעל לטובת הגירה היהודית. והוא צילם את התמונות האלה בחלקן ברובנו, ואז הוא עבר לצלם את תמונות הפונים למרכזי הגירה גם בוורשה. ושימו לב, אתם יכולים לראות את טור האנשים המתנחשל לפני משרדי היאס בוורשה, הם אמורים לקבל מסמכי הגירה, אישור. למה הטור הוא מתנחשל וארוך כל כך? מכיוון שכדי לקבל תופסי הגירה אתה היית צריך להוכיח שאין לך עבר פלילי, שיש לך מקצוע, שהבריאות שלך היא ראויה, אחרת באליס איילנד, גם אם הגעת לשם סוף סוף, מן הסתם לא היית מתקבל, בוודאי אם בריאותך לא הייתה שפירה. ואותם מי שקיבלו הרשאה, הוא צילם אותם עולים על רכבת מסע מוורשה שעושה את דרכה לגדנסק או דנציג של אותה תקופה, אותה עיר נמל, עיר חופשית, בתקופה של בין שתי מלחמות העולם, וקציזנה מצלם לא רק תופעות שקשורות בהגירה, אחת התמונות היותר מפורסמות שלו היא התמונה שאתם רואים מצד ימין. הוא מצלם את התמונה הזו בביאלה, והוא מצלם את השמש. ואם תסתכלו היטב בתמונה, השמש מחזיק המר, הוא מחזיק פטיש ביד, והוא עובר בין בתיה השונים של העיירה בתוך האזור היהודי, ומודיע על כניסת השבת. והוא מצלם באוטווצק, בקז'ימיש דולני, התמונה הזאת היא מקז'ימיש דולני, הכיכר נראית בדיוק אותו דבר על גדות הוויסווה, הוא מצלם את כיכר השוק, את הרינק באחד מימי השוק, והוא מצלם טיפוסים יהודיים. הוא מצלם את האישה הזו שעובדת כחותכת חוטים יחד עם בעלה הסנדלר, והוא מצלם את הנשים הרוקמות עוד בשנות ה-20 של המאה הקודמת. והוא מצלם את מוכר הדגים, הוא מצלם את הבעלי מלוכה ואת הסוחרים שהיוו למעשה רוב מניין של יהודי פוילין. 75% מיהודי פוילין זו הייתה מלאכתם. הוא מצלם את עושי העוקפים הזה מוולומין. הוא מצלם לא רק בפולין, הוא מצלם את הצילומים האלה בבוקרשט, והוא מצלם את הצילום הזה, במקרה הזה בקרקוב, את האלטשול של קרקוב,
כאמור צלם מוכשר מאוד, גם אחריתו של אלתר קציזנה בתקופת המלחמה אחרית קשה היא, הוא נרצח בלבוב, היחידה ששרדה מן המשפחה זו הבת שולמית שעושה הרבה להעצמת המורשת הצילומית שלו. כותב נוסף אתם יכולים לראות הוא מורבסקי שהיה במאי, ובין השאר הוא כותב: כזולל שברים עופות וכבשים חסר רחמים, אינני יכול לחוות דעה על השימושיות והעסקיות של המסעדה שלך, אבל הקניידלך שלך, אמנם בלי קראי אבז, הן באמת מן המעלה העליונה ובאיכות הטובה ביותר. פאני לבנדו כאמור מפרסמת את הספר הזה ב-1938, ואנחנו מדברים על ירושלים דליטה. ואולי הכותב המובהק ביותר של וילנה דאז הוא חיים גרדה, שלמעשה היה חניך עולם הישיבות עד שהוא החליט בגיל 22 להתפקר ולעזוב כל זאת ולהפוך להיות יהודי משכיל, אבל הכתיבה שלו הייתה משוקעת בעולמם של אנשים פשוטי היום ובכללם האימא שלו. ושימו לב, בספר שלו שהוא כתב כבר בניו יורק, שבתותיה של אימא, הוא כותב על האימא הזו שלו, ואני רוצה לכוון אתכם לפסקה השנייה. בראש השנה הוא כותב, בעזרת הנשים, הוא כותב כמובן על השולהויף, בעזרת הנשים מזהרת היא, אימא שלו, בזוהר העולה על יפעתן של כל אותה נשים בעלות צברוני הפרווה. נשי העניים נדחקות סביבה להאזין מפיה לסיפורי החומש. ושימו לב למה הוא בעצם מתכוון. אמא שלו הייתה המספרת. בתוך רקמה שלמה של נשים, הבורות ואי ידיעת הקרוא וכתוב הייתה מאוד משמעותית. זה היה עוד לפני הבס יעקב שנוסד בשנות ה-30 בקרקוב והופץ ברחבי העולם היהודי. ולכן היא יושבת יחד עם הנשים וכולן נדחקות, נשי העניים נדחקות, כדי שהיא תקריא את כאמור סיפורי החומש. וחיים גרדה עוד יושב וכותב, ומשהגיע הזמן ונתנה תוקף, מתקהלות סביב אמא כל כך הרבה גבירות עם מחזוריהן, שאילו נדחקו סביב סליה קונים כל כך הרבה, כי אז הייתה בעצמה לגבירה. אדם אחר שכתב דברים מנקודת מבט דומה הוא, שוב, מאוד ממליצה לכם לנסות ולמצוא את הספר הזה. יש ספר אחד שלו שתורגם לעברית, הוא נקרא סיפורי וילנה. אברהם קרפינוביץ' היה סופר יהודי וילנאי שהחליט שאת חייו הוא יקדיש לא לאותן גבירות ולא לאותה אליטה שעליה כולם כותבים וההיסטוריה מתועדת על ידה ונכתבת ברובה אודותיה, הוא החליט שהוא מקדיש את כל כתיבתו לאונטרוולט, לעולם התחתון. הוא הקדיש את כל כתיבתו למי שהוא כותב ואומר שאם הוא לא יספר את סיפורם, איש לא יספר אותו. ובמקרה הזה אני דווקא רוצה לספר לכם, יש לו סיפור אחד מדהים על יהודי בשם רובינשטיין. רובינשטיין היה חוקר באיבו, אותו מרכז לחקר היידיש בווילנה. ורובינשטיין, תחום ההתמחות שלו היה פתגמים. ובסיפור שלו אברהם קרפינוביץ' מספר ש מגיע, רובינשטיין לא הגיע מווילנה במקור, הוא מגיע לאיבו לעבוד במסגרת המחקר שלו, והוא שואל לאן עליי ללכת בכדי לקבץ מכמני לשון ופתגמים. אומרים לו, גש לשוק שנמצא ליד השולהויף.
שם ברחוב היהודים, שם ברחוב הזגגים, שם יש את מירב הנשים הסוחרות. וזה מה שהוא עושה, רחוב הקצבים, רחוב הזגגים ורחוב היהודים, אלה שלושת הרחובות שהיוו את המרכז היהודי של וילנה, ואז הוא הולך לשם והוא פוגש שם, שימו לב, אתם רואים את האישה חנה מרקה סולודוחין, מוכרת דגים בשוק של וילנה. ואומרים לו, חנה מרקה, היא כולה שופעת אמרות שפר, לך תעמוד לידה ופשוט תרשום את כל שיש לה לומר. ואני לא אלאה אתכם, הביטויים שהיא מכבירה עליו ומקללת אותו, הוא אוסף פתגמים אם לא הבנתם, וגם כללות, זה תחום ההתמחות שלו. היא מקללת אותו בכל שפעת המרחב היידישיסטי העולם, אבל הסיפור הזה הוא סיפור מדהים, גם מכיוון שבסופו של דבר חנה מרקה מתאהבת ברובינשטיין. והוא, שהחלק של ה-EQ שלו לא משתלב במיוחד עם החלק של ה-IQ, פשוט לא יודע מה לעשות עם זה. ואחרי שהיא מזמינה אותו למרקח הדגים אצלה בבית, ולאחר שהיא מתחילה לדבר בלשון מעוגנת וכולי, ויש לו פחות, ויש לה מטבע הדברים פחות עצה של כללות עבורו, הוא יום אחד פשוט נעלם. וקראו את הסיפור, תשיגו את הספר וקראו את הסיפור המדהים הזה. כדי לדבר על העולם היהודי הזה של בין שתי מלחמות העולם, קטע הסרט שאתם תראו עכשיו ככל הנראה מצולם בסביבות מרץ של שנת 1933. אתם רואים את העיר מונקאץ'. מונקאץ' של אותה תקופה היא תחת שטחי צ'כוסלובקיה. כל האזור של מה שנקרא קרפטו רוטניה נמצא אז תחת צ'כוסלובקיה, ואתם שמים לב שהסרט הזה, קטע הסרט שאתם רואים, הוא קטע סרט שמתעד הרבה מאוד שוטרים, משהו כאן לא ברור בתוך כל האירוע, אבל אתם רואים כאן הרבה מאוד שוטרים, קהל עצום שמתקבץ לא ברור לקראת מה. אנחנו מדברים על מקום, על מונקאץ' שהייתה מקום, או מונקאצ'בו, הייתה מקום שחיה בקהילה של כ-10,000 יהודים, ובאותו יום, שימו לב, האדם שאתם רואים עכשיו, אולי נגביר מעט את הווליום בכדי שתוכלו לראות. Man meint der Schabbos mit dem Davene, nicht zu einem Schabbos, es kommt halt der Schabbos. אוקיי. אתם אוקיי, אז יכולתם לראות שהוא למעשה מאשים את יהודי אמריקה בכך שמנה מקפידים על תפילה ועל שמירת שבת. למעשה אנחנו מדברים על האדמור ממונקאץ' של הרב שפירא, ושימו לב, רואים אותו במרכז, אתם רואים אותו, מלווים אותו, מכיוון שהעוגן שלנו להבנה מתי הסרט הזה מצולם, כי מי שצילם את הסרט הזה זו חברת הפקה אמריקאית שהגיעה למונקאץ' באותו טווח של זמן. אז שימו לב, מה שאתם רואים עכשיו זו ביתו יחידתו של האדמור, טקס החופה שלה נערך באותו יום, ומכיוון שאנחנו יודעים שטקס החופה נערך במרץ 1933, התיארוך של הסרט כולו נסמך כאמור. עכשיו, מי שעורך את החופה הוא האדמור, אתם רואים את מוזיקת הקלזמרים, אם נגביר טיפונת את הווליום, תוכלו לשמוע, הוא נושא כאן תפילה, ומוזיקת הקלייזמרים כמובן מנגנת, ומלווה את החתן והכלה. קטע הסרט, עכשיו זה סרט לא ארוך, כלומר אתם רואים עכשיו את מקהלת
בית הספר העברי של מונקאץ'. בית הספר הזה נוסד על ידי אדם מן הסתם מוכר לרבים מאיתנו, קוגל, מי שהיה לימים ראש עיריית חולון, כיכר קוגל. אתם רואים מאחור את בית הספר עצמו, הוא ייסד אותו ב-1922. זה היה בית ספר שהתכתב בעצם עם, אפשר להשמיע, בואו תגביר טיפה, זה בית ספר שהתכתב ולמעשה עם רשתות, עם רשת נוספת שרווחה בעולם היהודי דאז, רשת תרבות. בית הספר הזה לימד עברית בעברית. אז אם שמעתם את האדמור האנטי-ציוני מגדף את יהודי אמריקה שעוצרים בעד ביאת המשיח כי אינם שומרים שבת ואינם מתפללים, אתם יכולים לראות שהעולם היהודי הזה של מונקאץ' הוא מאוד מגוון, והוא כולל בתוכו בית ספר פרטי ציוני, ולצידו אתם רואים את המלמד. חברת ההפקות מצלמת את המלמד ואת הילדים שהוא מלמד. עכשיו, מאחר והילדים בחינוך האורתודוקסי החלו את התלמוד תוירה ואת הלימוד כבר בגיל 3, ברור לכם שאלה ילדים גדולים יותר, אלה כבר ילדים שהם לומדי משניות, וברור גם לחלוטין צלם הגיע בבוקר, מכיוון שזו התפילה שהם מתפללים. הוויס הוא וויס מקורי, והמרתק בסרט הזה הוא שהוא עובר, אתם יכולים לראות את הישיבה הגדולה של מונקאץ', ואתם יכולים לראות את קטע הסרט הזה, שהוא קטע סרט מדהים. אפשר לשמוע רגע וויס? שימו לב מה הוא אומר לו. קטע הסרט הזה, הוא קטע סרט שבו אתם רואים בשוק את הילד הזה שמבקש לקנות שס, והם מדברים על כסף, אבל הוא מבקש, המוכר מבקש להדגיש בפניו, הוא אומר לו דוס איז גאנץ לייבן, כלומר יש חיים שלמים בתוך הספר הזה, זה לא רק ספר לימוד. אבל שימו לב לעוד דבר, חוץ מבעלי המלאכה, אתם יכולים לראות שהמתעדים עברו וצילמו את הפעילות השוקקת של תנועות הנוער הציוניות בנות הזמן. כלומר, אנחנו למעשה מדברים על עולם יהודי שוקק, שיש בו חוגים ציוניים מחד, חוגים אורתודוקסיים מאידך, וישנם גם חוגים שלמעשה מבקשים לקבע חיים סוציאליסטיים בארצות המוצא, בחוגי במזרח אירופה ובפרט בפולין. המפלגה הזו היא מפלגה עצומה, אנחנו מדברים על מפלגת הבונד, ובתוך הטווח הזה אנחנו מוצאים חיים יהודיים שוקקים. העיר הגדולה באירופה הייתה ורשה. למעשה על סף המלחמה חיים בוורשה אותו מספר תושבים שחי כאן ביישוב בארץ באותה תקופה. מספרם של התושבים על סף המלחמה הוא כ-360,000, ולמעשה לאחר מכן, עם הקמת הגטו וגל הפליטות הם מהווים כשליש למעשה מן הגטו, אנחנו מדברים על אוכלוסייה שמתקרבת לחצי מיליון, שהיא בעצם האוכלוסייה שחיה כאן בארץ בתקופת המלחמה. אתם רואים כאן שפע בתי כנסת, מקהלות, חזנים, מוזיקאים, מנצחים,
והעיר השוקקת הזו, שרק ניו יורק שנייה, כלומר היא גדולה ממנה, במניין היהודים החיים בה, ורשה כאמור של שנת 1938-1939, היא כאמור עיר חיה ושוקקת מן ההיבט היהודי. חוגי לימוד וספרות לצד מצוקת המונים, ותכף תבינו גם על מה אני מדברת. בעולם החזנות למעשה הקול היהודי המשמעותי יוצא בעיקרו של דבר מווילנה. אתם יכולים לראות דמות שעוד מעט נדבר בה, משה קוסוביצקי. הוא התחיל בבית הכנסת הגדול בווילנה, ואתם שמים לב שהוא יגיע בסופו של דבר לבית הכנסת טלומצקה סינגוגה בוורשה. בית הכנסת הגדול שמיד תוכלו לראות אותו. אלה מכם שיסעו לוורשה ויכנסו למוזיאון פולין, מוזיאון חדש שנחנך לפני כארבע שנים, שעוסק בעולם היהודי בטווח של אלף שנות קיום יהודי בפולין, יראה שחזור מרהיב של בית הכנסת הזה. בית הכנסת הזה שוכן ברחוב טלומצקה, ולמעשה הוא משיק למה שהיה רחוב לשנו, בית כנסת עצום, כפי שאתם יכולים לראות, בנוי נבנה על ידי אדריכל איטלקי, מרקוני, שהגיע בשלהי המאה ה-19, בית הכנסת הזה נבנה בין 1874 ל-1878, הוא היה בית כנסת עצום, מימדים פנימה, אתם רואים את השמלה היהודית בכניסה, שימו לב, לגודלו העצום, רק ברחבה של עזרת הגברים יכלו לשבת 1,100 מתפללים, וישנה שם גם עזרת הנשים. אנחנו מדברים על בית כנסת עצום. בית הכנסת הזה היה בית הכנסת של האליטה של ורשה. החוגים המתקדמים, זה היה בית כנסת אורתודוקסי כפי שאתם יכולים לראות, נגינת עוגב נשמעה כמובן לא בשבתות, אבל נשמעה בחגים יהודיים ובציוני פולין, בציונים פולניים למשל ביום החוקה וביום העצמאות הפולני, ציינו בבית הכנסת הזה, ואתם יכולים לראות שבבית הכנסת הזה פעלה גם מקהלה. היה מאוד מקובל בבתי הכנסת המתקדמים האלה לזמן מקהלות, ולאורך הרבה מאוד זמן החזן השני בבית הכנסת הזה היה פנחס שרמן, והחזן הראשון היה גרשון סירוטה. גרשון סירוטה היה חזן מאוד מאוד מפורסם בעולם היהודי דאז, ופרסומו בטלומצקה הביא לו לא מעט הזמנות למין 1912 ואילך. בחגים הוא בעיקר היה מוזמן לבתי כנסת גדולים בארצות הברית. ומעשה שהיה כך היה, ב-1925 הוא נסע לתפילת ימים נוראים לשיקגו ועשה הרבה מאוד כסף עכשיו, וב-1926 כנל. ואז ב-1927 הוא ביקש וקיבל אישור, אבל אמרה לו הנהלת הקהילה של ורשה, אתה חוזר לימים הנוראים, אנחנו רוצים שתפילת יום כיפר אתה תחזן בבית הכנסת. וגרשון סירוט נסע לארצות הברית ולא חזר. וכשהוא היה שם, הוא הבין, חברים, שאין לו משרה יותר, שמישהו ירש את תפקידו. והאדם שירש את תפקידו הוא מוישה קוסוביצקי. מוישה קוסוביצקי שהיה בסך הכל, חברים, אלם, הוא היה בן 27, 28, הוא היה תינוק. ואף אחד לא חשב בכלל שהעילוי הזה יצליח ויזכה במכרז הזה. ובכדי שתבינו מדוע הטנור הזה של קוסוביצקי הילך קסם על העולם היהודי, קוסוביצקי אגב הצליח לברוח לשטחי ברית המועצות וכך שרד, ומדובר במשפחה של רבנים, ארבעת האחים היו של חזנים, ארבעת האחים היו חזנים. אז אני רוצה להראות לכם שני קטעים קצרים מיד. קודם כל
אתם יכולים לראות את המקום הזה שימש, אני מדברת על בית הכנסת לומצקה, שימש כמקום של מקום איסוף וציון של מועדים יהודיים ופולניים כאחד. בהקשר הזה של התצלום הזה אתם רואים התכנסות של היהודים נוכח מותו של המרשל פילסוצקי, הם למעשה נאספים כדי להביע את אבלם. ורציתי, בכדי שתוכלו להבין על מה אני מדברת, החלטתי להביא בפניכם את הקטע הזה, כי הוא רלוונטי לשנות ה-30. משה קוסוביצקי אז מבצע את ההמנון המוכר לכולנו, ושימו לב לקולו. זה מה שנותר מתלומצקה ב-16 במאי 1943, כצעד הפגנתי יורגן שטרופ מחריב את בית הכנסת הזה. הוא לא נמצא בגבולות הגטו, אבל הוא מחריב את בית הכנסת הזה, מרכז החיים היהודיים, כאמירה של אין עוד גטו, אין עוד גטו יהודי בוורשה. ומשה וקוסוביצקי, אני רוצה להראות לכם את קטע הסרט. קאנטור משה קוסוביצקי had previously served as the chief cantor of Warsaw before he was called to the United States. הסרט הוא סרט מאוד מאוד נדיר. אתם יכולים, הסרט הזה צולם ב-1946 בוורשה, ואתם יכולים לראות בו את ההנהגה המחודשת בעיר. זהו הרב כהנה שהפך להיות רבה של פולין לאחר המלחמה, והם נאספים בבית הכנסת האחד מכל ה-600, מכל הרבים כל כך, מכל ה... ואתם יכולים לראות, זהו משה קוסוביצקי, אם אפשר עכשיו לשמוע אותו. מבין כ-600 בתי התפילה של ורשה, של טרום מלחמה, נותר אחד, הוא עומד שם ונושא תפילה לזכרם של הרבים, בעצם מדובר כבר על חורבותיה של עיר. מה שאתם רואים מולכם זה קבר, והקבר הזה, זה מדהים לחשוב, הוא קברה של מאמה אסתר רוחל קמינסקה, ואם תסתכלו על השנים, היא נולדה ב-1870 ונפטרה ב-1925, היא הייתה בסך הכל בת 55. והאישה הזו נקראת המאמה, כן? האימא של התיאטרון האידי ודמות האם שנשקה בה, וכמובן הדברים אינם מקריים. חשוב היה לי לומר משהו על עולם התיאטרון שאי אפשר בלעדיו בתוך המסכת הזו של תרבות יהודית טרום שואה, טרום מלחמה, לצד חזנות, לצד ציור, לצד צילום, שעוד מעט ניגע בעוד מרכיב שלו. היא נישאה לבמאי שהקים למעשה להקת תיאטרון, ולהקת התיאטרון הנודדת, היא החלה את פעילותה התיאטרלית בתקופה הרוסית, פולין הייתה אז מחולקת בין רוסיה, פרוסיה ואוסטרו-הונגריה, כשאי אפשר היה לדבר יידיש וצריך היה לדבר מין יידיש מגורמנת, ולמעשה את עיקר פרסומה היא קיבלה כשהיא הופיעה בהצגות, דוגמת ההצגה
מירה לאפרוס, שאתם יכולים לראות אותה מופיעה בה. המאמה קשור גם בדמויות שהיא בחרה לגלם, וגם בהיסטוריה המאוד מאוד פרטית שלה. בסופו של דבר נולדו לה שלושה ילדים. אתם יכולים לראות את הבת שלה, אידה קמינסקה, שלמעשה את כישרונה וכולי היא ירשה. בן אחד שלה עלה לארץ עוד טרום מלחמה, והיה כנר בפילהרמונית. ובת נוספת שלה נפטרה בגיל די צעיר, אבל עד שהביאה את השלושה ילדים האלה, היא איבדה ילד אחר ילד בהריונות מוקדמים, ואחד מהם היא פשוט הפילה על הבמה, בעודה מופיעה. כך שהכאב הזה על ההורות הבלתי מושגת שלה, היה חלק ממנה. המחזה הזה, מירה לאפרת, מבטא את הייחודיות באינטרפרטציה המשחקית שלה. הרי הסיפור הוא על גבירה שעשתה, הרוויחה לא מעט כסף ומחליטה בעודה בחיים להוריש את כספיה לילדיה, אני מניחה שחלקכם ראה את המחזה ויודע על מה אני מדברת, ולמעשה הטרגדיה הטרגדיה שרצופה בסיפורה של האישה הזאת, קשור בעובדה שבסופו של דבר היא מוצאת את עצמה, מדוקת על ידי אשתו של הבן, כל הריב הזה בין ריב הדורות, כן, בין הילדים להורים. ואני רוצה לומר משהו, מכיוון שאצלי זה עוד ממש ממש טרי, אני מניחה שאצל רבים מכם קצת פחות. אני חיתנתי בן בשבוע שעבר. תודה. וישר כשאני אומרת שחיתנתי את עומר, מיד מהנדסים לי את סיפור החותנת ואת סיפור הקלה. עכשיו, לא מעט מהסיפור הזה נוגע בדיוק באמירות האלה שרצופות בכל התרכובת הזו של מחזות העולם היהודי דאז. התנגודת הבן דורית, הריבים האלה על סולמות שלמים של ערכים, הרי בסופו של דבר עוזבת את הבית עם מחלה, המטפלת שלה וכולי. ורוב מטבעות הלשון הן למעשה שהופכות להיות חלק ממטבעות הלשון העוברות בתוך הרחוב היהודי. ולכן המאמה ולכן הטבעת החותם של האישה המיוחדת הזו, ואידה קמינסקה, כפי שאתם יכולים לראות, המשיכה וגילמה בתיאטרון הממלכתי בפולין את הדמות הזו של מירה לאפרוס, וממש על סף מותה היא נפטרה מסרטן, היא בריאיון אחרון אמרה את הדבר הבא: קוראים לי אם התיאטרון היהודי, אבל אני ילדה של התיאטרון היהודי. יש אדם שחייב לחיות חייו על הבמה, אל תחשבו שהחיים על הבמה נוצצים. התיאטרון נותן לי יותר סבל משמחה. יש אנשים שבשבילם הבמה היא ערש לידה. בשבילנו הבמה היא קרשים של הקבר. והאישה המאוד מיוחדת הזו, כאמור, היא חלק משמעותי מהבנת עולם התיאטרון. טרום מלחמה בכל רחבי ורשה פעלו שישה תיאטראות פעילים לצד עיתונות, לצד הוצאות ספרים, ורציתי להכיר לכם, אנחנו די לקראת סיום, אבל בלעדיו מבחינתי זה היה בלתי אפשרי, ואני רוצה להכיר לכם את האיש המדהים הזה. רומן וישניה, כפי שאתם מבינים, נולד במוסקווה, נולד בסנט פטרבורג, למד במוסקווה, המשפחה שלו מאגרת לברלין, עוד זמן קצר לאחר מהפכת 17, הוא נותר כדי להשלים את לימודיו באוניברסיטה במוסקווה. הוא פוגש שם את אשתו, מי שהפכה לימים להיות אשתו, לוטה בג מריגה, מלטביה, ויחד איתה הוא מהגר. הם מחליטים להתאחד עם המשפחה בברלין, והם מגיעים לרובע שהפך להיות, היה אז רובע מהגרים בברלין, רובע וילמרסדורף. ושם הוא לא למד צילום, אבל הצילום מבחינתו הוא סוג של תחביב, ושם נולדים שני הילדים שלהם, וולף ומרה, ומיד תוכלו לראות את תפקידם המאוד משמעותי של השניים האלה, בעיקר של מרה.
הוא צלם מוכשר, צלם אוונגרדיסטי לאותה התקופה, ושימו לב לחלק מן הצילומים שלו שהפכו להיות היטלי האור והצל בתחנת הרכבת של פוצדם, אבל בעיקר התצלום הזה. אני מניחה שאלה מכם שיהיו בברלין יודעים היטב על מה אני מדברת. זה גן החיות, הצו של ברלין. עכשיו, הצילום הזה צולם, שימו לב, באביב של 1932, כלומר, אנחנו כבר מדברים על שלהי תקופת ויימר, המפלגה הנאצית מצויה שם. בעצם אנחנו מדברים על חצי שנה בערך לפני עליית הנאצים לשלטון. עכשיו, שימו לב לתחכום של התמונה הזו. תמונה מדהימה. אם תתבוננו בהיטב, תשימו לב שלא ברור מי קלו. אוקיי? האם זה הדוב או האנשים המתבוננים בהם, רמז בעצם לאשר עתיד לקרות לגרמניה, כי שימו לב, כרונולוגית זה כבר הצילום הבא שלו. ב-30 בינואר 1933, היטלר מתמנה לקנצלר, היטלר מתמנה, סליחה, לראש ממשלה, ואתם יכולים לראות שאת התמונה הזו הוא מצלם זמן קצר לאחר מכן, הטרור, ההליכה של אנשי ה-SI, אם אתם מכירים קצת את ברלין, זה בסמוך לאי, זה ליד מוזיאון האומנות, ומה שעושה, מה שמחליט לעשות, רומן וישניאק, שימו לב, אם תסתכלו טוב בתמונה, זו לכאורה עוד תמונה רגילה של נוף ברלינאי רגיל, של דוכן למחירת מה שכל גרמני מאוד אוהב, נקניקיות, אבל הוא מתעכב בחלק האחורי של הצילום, יש שם צלב קרס, ועוד הוא, שימו לב, הוא לוקח את מרה ומצלם אותה ליד לוח מודעות. לוח המודעות הזה הוא לוח מודעות שכולל מודעת תעמולה, שבעצם פונה לעם הגרמני במגמה לגייס אותם להצביע להיטלר, המרשל והטוראי. אתם יכולים לראות, כן, הם יעשו הכל למען, למען גרמניה, ואתם מבינים את האירוניה הזו, שהיא גם ניצבת ליד תצלום הילדים הארים, אבל יותר מזה, שימו לב לתמונה הזו. הוא מצלם את מרה, אני מניחה שיהיה לכם קצת קשה להבין באיזה חנות מדובר, אבל מדובר בחנות לאביזרי מדידה. אתם שמים לב? מדידה, הכוונה למדידת היקפי ראש, והכוונה למדידה שאמורה לאמת את מוצאך הארי, ואם הוא מעמיד את היהודייה המלאה, עוד אין חוקי נירנברג וכו', אבל עדיין הוא יוצר את הדיכוטומיה הזו. ואז, ב-1937, ארגון הג'וינט פונה לצלם המאוד מוכשר הזה, ואומר לו, אני רוצה לתת לך סכום כסף בכדי שתגיע עם המצלמות שלך, תגיע למקומות שונים ברחבי העולם היהודי, בעיקר בפולין, ותגייס כסף לארגון התוז, שהוא ארגון בריאות שמתמקד בעיקר בבריאותם של ילדים. ולוקח רומן וישניאק את מצלמתו ונוסע. הוא מגיע לוורשה, ושימו לב לצילום הזה. אלה מכם שמכירים את מזרחה של אירופה, לאו דווקא ורשה, זה נכון גם לבודפשט, זה נכון גם למקומות אחרים. מרבית הבניינים בנויים כשמתחת ישנם מרתפים. המרתפים נועדו בעיקרו של דבר לאחסון, נכון? לאחסון של תפוחי אדמה, לאחסון של עצים. אבל שימו לב, וישניאק מצלם את דלת העם היהודי. בדלת העם היהודי של ורשה. אנחנו מדברים על 37, לא מדובר בצילומים שצולמו אל תוך הכיבוש, אלא כשנתיים קודם, שנה-שנתיים קודם. שימו לב, הוא מצלם את אותן משפחות יהודיות דלות החיות בתוך אותם מרתפים. והוא ממשיך ומצלם את התמונה הזו שהפכה להיות תמונה אייקונית. מסתבר שהילדה הזו, אבא שלה לא יכול היה לאפשר לה לצאת מן המיטה כל עונת החורף, מכיוון שלא היה בידיו לקנות לנעליים. ולכן הוא צייר לה
את ציורי הפרחים על מנת ליצור איזשהו סוג של אווירתיות ילדית, אבל המצוקה הזו של הילדה, היעדר האושר ואובדן הילדות ניכרים בה, היא הפכה לסמל הגיוס של ארגון תוז. והנה אתם יכולים לראות את הסבתא יושבת עם נכדיה, חבל שהתמונה הזו אין בה וויס, כך שאפשר לשמוע את היידיש העסיסית מן הסתם, שבה היא מנהלת את השיח עימם, ושימו לב לתמונה הזו. אתם רואים את הכיתובים, הכיתובים הם כיתובים מאוחרים. ב-1944 רומן וישניאק הצליח באור שיניו לחמוק ולהגיע לצרפת, מצרפת לספרד, ובספינה שיצאה ב-1941 הוא מצליח להגיע לארצות הברית. עם חלק מצילומיו, אותם צילומים שהועברו על ידי הפורוורץ ויתר העיתונים שהוא עבר איתם, אבל לא מעט, עשרות אלפי צילומים עבדו. ואז ב-1944 הוא מבין שהצילומים שלו מבטאים למעשה עולם שאיננו. Vanished World, כך הוא קורא לתערוכה שלו. הוא פונה לאלינור רוזוולט, לאשתו של הנשיא, ומבקש שהיא תיתן גושפנקה לתערוכה שהוא עומד לפתוח, היא לא מגיבה, אבל את התערוכה הוא פותח, כך הוא קורא לה, ואתם שמים לב לכיתובים, צירפתי אחד מהם במקרה הזה, כשהוא בעצם מתאר את החוויה האישית שלו, של מה קרה לו כשהוא עומד מול הילדים האלה, אבא נכנס, הפנים שלו עייפות, הילדים מביטים בו, הכל מאוד גלומי, הכל מאוד רווי, עוני ותשישות הנובעת מכך, ובעצם אלה המטרות הגיוסיות שלו. אלה הקייטנות, אלה הקייטנות של תנועת תוז, הקייטנות שגם בית היתומים של יאנוש קורצ'אק מעורב בהם. אתם רואים ילדים דתיים ושאינם דתיים, אלה קייטנות קיץ, כשאחת התמונות המפורסמות שלו זו התמונה של הילדה הזו, נהדרת השיניים אבל קורנת מרוב עושר על האוכל, על מזג האוויר, על ההשקעה בה, ואתם רואים את צפיפות הבתים, את הסבלים, ואלה כאמור תמונות של עולם יהודי די במצוקה, טרום מלחמה. ורציתי לסכם בשלוש אנקדוטות קצרות. האחת, אני מניחה שאתם יודעים ובכל זאת. גבירטיג, ששווה הרצאה בפני עצמה, כתב את השיר הזה, אסברנט, אתם יודעים מן הסתם, אסברנט, כן, העירה בוערת, אסברנט זה בוער, אבל התרגום היה של שלונסקי לעירה בוערת. הוא כתב את השיר הזה ב-38. שנתיים קודם, במרץ 1936, ביום השוק, בעירה קטנה בשם פשיטיק, נהרגו יהודים. והוא מתוך איזשהו סוג של ראיית עתיד וחזון, קורא ליהודים, ואתם חובקים ידיים, בלי הושיט עזרה, בלי כבוד את אש הלהב, אש העיירה, השיר הזה שמדבר על העיירה הבוערת, הלהבות הסוערות והחורבן, הפך בתקופת השואה לסמל החורבן, אבל השיר מבטא את אותה שערה שחווה גבירטיג וחווה העולם היהודי בשנים האלה, של כאמור מ-35 ואילך. ובתשעה באב תרצח, ביקר ז'בוטינסקי בוורשה ונשא שם נאום. ובנאום הזה הוא אמר את הדברים הבאים. כבר שלוש שנים. ואני קורא לכם פאר כתר יהדות פולין ומטריע, כי מתקרבת הקטסטרופה הגדולה. בשנים אלה זקנתי ושערות ציבה על ראשי, כי ליבי שוטט דם היות ואתם, אחיותיי ואחיי היקרים, אינכם רואים את הוולקן שיציף באש השמדה אתכם. ואני רואה תמונה זוועתית ונשאר רק זמן מועט כדי להינצל. אני יודע כי אינכם רואים באשר אינכם טרודים בדאגות היום יום. אך הפעם אני בא לבקש קרדיט מכם, כיוון שנוכחתם לדעת כי רוב הזרותיי והתראותיי נתעמתו. ואם דעתכם אחרת, עליכם לגרשן עם הרחוב היהודי. אבל באם אינכם מאמינים כי עליכם להאזין לעזרותיי בשעה ה-12, למען השם, כל אחת ואחד מכם חייב להימלט, להינצל, כל עוד ויש עדיין זמן, אך נהיה קצר למדי.
וברור שבתקופה הזו, עם הגבלות ההגירה לארץ ישראל ולאמריקה, והם לא ידעו שמי שהיגר למדינה קרובה, הצלתו הייתה קצרת טווח, ורציתי לסיים במה שהתחלתי. אז דיברנו על מרק שגל, ומרק שגל, אתם יודעים, שרד בזכות חסיד אומות עולם אמריקאי בשם ורן פריי, סיפור מדהים כשלעצמו, הצליח להבריח אותו ולהביא אותו בסופו של דבר גם כן לארצות הברית, וכל החברים שלו, כל החברים שלו ממון פרנס, לא שרדו. והוא כתב לימים את השיר הקצר והמדהים הזה לזכר האומנים הקדושים, מתוך רגשות האשם על כך שהוא נותר והם לא. וכי את כולם אני הכרתי, וכי הייתי אני בבית היוצר שלהם, וכי ראיתי את אומנותם מקרוב ומרחוק, ואתה, אני יוצא מתוכי, מתוך שנותיי, והולך אל קברם הבלתי ידוע. הם קוראים לי, הם מושכים אותי אל בורם פנימה, אותי הבלתי אשם, האשם. הם שואלים אותי, איכן אתה היית? אני ברחתי. אז תודה רבה לכם, אני מקווה שמשהו מהשפע הזה...